צוות הצלה, זה בטוח ניק ג'וניור. אני לא זוכרת שסבא דובי נתן לי מפתח. אבל אני זוכר שאמרת שהוא נתן לך שרשרת. כן, שרשרת הוא נתן לי בצורה של זנב של דולפין, אבל לא מפתח. אפשר להציץ בה, בבקשה? בה שרשרת? כן, בטח, שמחה. בבקשה. רק היא לא למחירה, אדון ג'ול מצוות ריגול. זה המפתח. לא, זאת שרשרת. זה מפתח בצורה של זנב של דולפין. אתה מפתח של קופיפי? יכול מאוד להיות. סבא דובי דאג שאף אחד לא יכול למצוא את האוצר מלבדך. זה המפתח האחרון, זה חייב להצליח. מלבדי. למה אף מפתח לא מתאים? אז קופיפי הוא קוף שמתחיל ממפתח? הוא לא יושר, הוא מדבר, הוא קופץ. אז יש לנו את המפתח, אבל אין לנו את קופיפי. ולגנב יש את קופיפי, אבל אין לו את המפתח. אולי אם הגנב ידע שהמפתח אצלנו, אז הוא יתפתה להגיע, ואז נוכל לעקוב אחריו את לקופיפי. ולאוצר! אבל איך הוא ידע שהמפתח בידינו? אמא שלנו יכולה לעשות סרטון שבו היא תגיד שנמצא מפתח בשכונה ולא יודעים למי הוא שייך. אבל אנחנו יודעים למי הוא שייך, הרי זה ברור ש... נכון, מלי, אבל נעשה בכאילו, כדי לפצות את הגנב. בדיוק, פיתיון ומערב. אם הגנב יראה את הסרטון, הוא רוצה לבוא לקבל את המפתח. אמא, זה רעיון אדיר. ממש, כל כבוד. פיתיון ומערב, צוות הצלה. יוצאים לכולם! צוות הצלה, זה בטוח ניק ג'וניור.